ערב טוב, שרון וקסלר. שלום, מאיה. אז מה מחכה לנו בסופש? אז אנחנו באמת... כן, אז זהו, אין שינוי מאוד גדול באופן יחסי למה שהיה לנו היום, כלומר, מזג אוויר סגרירי, עדיין קריר, עדיין טמפרטורות אפילו נמוכות מהממוצע לעונה, ומדי פעם גם יכול לרדת גשם, כשהסיכוי לגשם הוא בעיקר בצפון הארץ ולאורך מישור החוף, למרות שאני חייבת להגיד לך שלפני חצי שעה ירד עליי פה מבול בערי ירושלים, אז גשם יכול לרדת גם בצפון, גם במרכז, אבל הדגש הוא באמת על הצפון ומישור החוף, ובואי באמת נראה את הטמפרטורות, כי הן ממשיכות להיות נמוכות בלילות, ממש קר, ממשיך להיות קר, בדומה למה שהיה לנו בלילות האחרונים, אין שינוי מאוד מאוד מהותי, ואלה הטמפרטורות החזויות למחר, בהרים 14-15 מעלות, לאורך מישור חוף 19, כך גם בשפלה, אם אנחנו מצפינים ומדרימים, אז בצפת מחר רק 12 מעלות, ובאילת מחר 25 מעלות, טמפרטורות המינימום כאמור ממשיכות להיות נמוכות. רוב היום נחווה מזג אוויר מעונן חלקית, מדי פעם גם יכול לרדת גשם, אבל בעיקר קל, לא גשם חזק במיוחד. והנה כבר התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, ואת רואה שגם מחר וגם אחרתיים שמתי סימן של מעונן חלקית, כי באמת רוב היום יהיה מעונן חלקית, אבל גם מחר וגם אחרתיים יכול לרדת קצת גשם, גשם קל בעיקרו, שבת אחר הצהריים כבר הסיפור הזה מסתיים לחלוטין. ואז העניין של הגשם חולף. מתחילת שבוע הבא, מאיה, עלייה הדרגתית בטמפרטורות בכל יום קצת. אמצע השבוע הבא כבר עלייה ניכרת בטמפרטורות. נשכח לגמרי ממזג האוויר הסגריר הזה. בקיצור, כבר מרגישים את האביב דופק לנו בדלת. שרון, תודה רבה. תודה.